יאללה, מה קורה חברים שלי? בעוד סרטון חדש, אני ועמית עושים פה סרטון מפה רגילה עוד הפעם. רציתי לעשות לכם סרטון סלון ליאב, אבל זה לא עבד. לעמית גם יש מיקרופון, אבל לא תשמעו אותו נראה לי. יאללה, זה הריקודים שלי. יאללה, מה עמית? מה? וואי, יפה. עמית נתן לי רעיון לעוד סרטון, אולי מחר אני אעשה את הסרטון. יאללה חברים, מתחילים. יאללה חברים, מתחילים. יש לי תחושה פה לווין, יש לי תחושה לווין, צ'אט. בואו נגליץ אותם. גם אותו נגליץ. עונה, אז ככה הם הגליצו אותי. אני באתי להגליץ אותם והם הגליצו אותי איכשהו. וואי, עמית שנייה הלך, אז אני לא יודע איפה הוא ינחת. עמית מהר, עמית תסמן. תסמן בבוסים. הבוס הזה מביא מדליון בכלל? אוקיי, יאללה. יאללה, נראה לי נעשה ווין. אני ועמית עושים, הוא מקבל את כל המיתיקים ואני מקבל את המדליונים. לאן, עמית? הנה, עמית, תפוס אותו. וואי, מה עושים? אני עולה לו על הרכב. עמית, לעלות לו על הרכב? טוב, עמית, נתפוס. מה? אני רוצה... מי צריך פיקקס? יש גם מכונית. יאללה, עמית צריך ללכת אליהם, מה אתה אומר? טוב, עדיין, ננסה לנצח עם פיקקסים. כן, יש לי... אני נוסע. למה הם הולכים לשם? נראה לי כבר הם הגיעו. אוקיי, יאללה חברים. אני הורה, אני מנסה, אני גרוע ואני רואה את זה. מתקפה! עמית, איזה מתקפה? אני קונה מעבוד נסקים, עמית, אתה רץ אליי עכשיו? עמית, הוא מביא כפפות, הבוס המלך הזה מביא כפפות.
צריך לשים מדקיט ואז אני אהרוג אותו. יאללה. הרגנו. מדליון חיסון יהיה אצלנו. זה הרכב האהוב עליי כי הוא ממש טוב. עמית. למה? וואי, נכון, יפה, עמית. רצנת לנו את הרכב. בונה, מה זה, עמית? חשבתי לא יודע מה עשו לנו. מה, אני דורס אותו. אני כבר על שתי קילים אני עושה, אבל אנחנו... לא, אנחנו לא עם פיקקסים. נו, איזה פחדות. ביי, באות. יאללה, חברים. מה אתם אומרים? עושים ווין? עמית, אל תיקח את הרכב, בבקשה, אני רוצה לנהוג, אני אוהב לנהוג. יאללה, נראה לי נעשה ווין. עמית, סמן בוס הבא, בוס הבא. וואי. אני הורס פה את הכל. להרוס את התחנה. אז שנייה, צריך להטעין את הרכב. עמית, די! עמית, אני נוהג, אבל די, תביא. אני הולך. וואי, אני שם הכי הרבה מהירות. עכשיו זה יהיה הרבה יותר מהיר. נראה לי הרכב הזה יכול לעלות את זה, ככה זה דרך קיצור. זה הרכב הכי טוב בגלל שהוא יכול לעלות כמעט על כל דבר. וואלה אבל. אנשים, בונה, עמית בריאה אחת. אז הוא יכול לעלות. בוא נתקן את כל הרכב, תיקנו. טוב, עמית, מה אכפת מה אנשים? עכשיו בא לי להרוג את הבוס איתו. אני צריך רק את הרכב הזה. הרכב הכי טוב. עמית, נראה לי יש לי רעיון איך אני נראה לי פורץ לכספת. לא עובד. עמית, יש פה אנשים, עמית. אז בוא תעזור לי איתם, וזה לא בוטים. עמית, תברח משם. יאללה. נראה לי עכשיו
מלא. הבוסים שלה. וואי, זה הבוסית נראה לי שמורידה הכי הרבה בעירייה. היא מורידה מלא. יאללה חברים. בוא'נה, אנחנו הורגים את הבוסית עוד שנייה. יאללה, יפה עמית, יפה. לא, עמית, עמית, אני יכול עמית. איי. יאללה, סיימנו את הסרטון להיום.